אחד מהדברים הידועים ביותר בהגדה של ליל הסדר זה הפיוט, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים לחלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מי זאת היא שעומדת ושומרת עלינו? שאנחנו כל כך מגלים את את האור הגדול הזה, שיש מישהי שעומדת ושומרת עלינו. המפרשים שואלים, מי זאת היא שעומדת עלינו? יש כמה תשובות. תשובה אחת זה התורה הקדושה. התורה שומרת עלינו. וברגע שאדם מחובר עם התורה, הוא יזכה לכל הישועות והניסים. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להתחבר עם התורה. פירוש שני זה, היא זה השכינה הקדושה. השכינה שומרת עלינו. מה הכוונה שהשכינה שומרת עלינו? גם בזה יש בוודאי כמה וכמה פירושים. אחד הפירושים שהשכינה שומרת עלינו, שבלב של כל יהודי, של כל אדם יהודי, יש זיכרון קדום מהטוב ומהתענוג של להיות עם הקדוש ברוך הוא. כתוב בזוהר הקדוש, לפני שהנשמה באה לעולם, הקדוש ברוך הוא מראה לה ונותן לה להרגיש ולחוות את כל הטוב. שהזיכרון הזה שקיים בעומק הנשמה שלנו, זה נקרא הערת השכינה שבתוכנו, והיא שומרת עלינו שלעולם לא נלך לאיבוד, וכשהקדוש ברוך הוא מקרב אותנו, הוא מזכיר לנו את התענוג ואת השמחה ואת האור הגדול של להיות קרוב אליו. וכשאנחנו מקבלים את זה, אנחנו מיד רצים אחרי הקדוש ברוך הוא. ואנחנו צריכים לבקש, וההלכה למעשה זה לבקש מהקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אבא שבשמיים, תן לי להרגיש את האור הגדול של להיות קרוב אליך, להרגיש את השמחה, את החיות ואת התענוג השלם של להיות קרוב אליך. תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.